O canal da Resistência vem trazer este resumo da experiência sobrenatural do adolescente judeu Nathan. E em outros vídeos estaremos dando nossa opinião a respeito desta intrigante experiência sobrenatural. Assista a este relato do jovem judeu Nathan. E que o amor e a força de Deus esteja conosco. מה שקרה זה, קודם כל לא הרגשתי טוב בכלל. יום כיפור התחלתי להיות חולה, היה לי דלקת גרון, עוד פעם היה לי סחרחורות, כאב לי מאוד מאוד הלב. אז שכבתי על המיטה, ואז פתאום התחלתי להרגיש משהו, כאילו כאבים מטורפים של כמה שניות. ואז פשוט הרגשתי שפשוט יוצא מהגוף שלי בתוך שערה כזאת, פשוט תוך שניות אני יוצא דרך הגוף שלי, דרך האף. ואז ברגעים האלה אני מתחיל פשוט לרחף, כאילו עולה על האוויר, בלי מעלית, כאילו עולה למעלה, עולה, יוצא מהסוכה, יוצא מהבית, יוצא מהכל, יוצא מכדור הארץ, ממשיך לעלות. אני לא יודע, ואז משום מקום אני מוצא את עצמי בתוך אולם ענק, עצום. בתוך העולם הזה היה אלפי אנשים שנראים כמו בעולם הזה, רק בלי אור. שאתה נראים כמו פה, רק אין להם אור פשוט. ואז הם היו לבושים יפה מאוד, עם חולצות יפות וממש יפים. ואז אני מוצא את עצמי ככה, אני רואה, היה לי בגדים כאלה קרועים עם דם, והרגשתי בושה ענקית, ממש בושה. וממש כאילו הרגשתי שאין לי לאן לברוח, שזה עולם של אמת, שאין לי מה לעשות, שאני לא משנה איפה אני אלך, ימצאו אותי, אין לי לאן לברוח, זה לא כמו פה. ואז פשוט הייתי באולם הזה, הסתובבתי, ראיתי גם אנשים שאני מכיר שם, תסביר את זה. ואני גם, כשהסתכלתי עליי, שהייתי נשמה, אז לא הייתה לי הגבלה, לנשמה אין הגבלה, אני יכולה לדעת הכל, ידעתי מה קורה לכל אחד ואחד בעולם, ידעתי מה הוא חושב, ידעתי מה יקרה לו, מה קרה איתו, ידעתי מה הוא עושה, ידעתי הכל. יכולתי לראות מה קורה עם הגוף שלי בו זמנית שאני למעלה. יכולתי, אם הייתי מסתכל ישר, הייתי רואה את הסוף, לא משנה גם אם היה... העולם לא הפקר, בעל הבית לעולם נרדים בזה. העולם, הסתכלתי ישר, ראיתי את הסוף. מי קיבל אותך שם? מה, העבדת של מעלה? הרב עובדיה יוסף, הרב אלישיב והרב כדורי. זה כאילו היה דיינים שם. אז אני רואה במה גדולה, גבוהה מאוד, ועל הבמה הזאת היה 3 רבנים, היה את הרב עובדיה יוסף, הרב יצחק כדורי והרב אלישיב, ראיתי אותם שמה, אבל פתאום נהיה שקט גמור, פתאום כולם סתמו בפה, ואז האור הימני שעלה על החומה התחיל לדבר עליי, אמר כל דבר שעשיתי בחיים שלי, הכל. אפילו דברים, לא ידעתי בכלל שמצלמים אותי, לא ידעתי שרואים אותי בכלל ברגעים האלה, הדברים הכי קטנים שעוברים לנו בחיים, הכל רואים את זה, הכל. דברים שעשיתם בחדרי חדרים, הכל, כמו שחשבתי שאתם מסתרים מהכל, הכל ראו אתכם שם, הכל שנייה שעברה בחיים שלכם, הכל. הוא אומר כל דבר ודבר, אפילו לא יודעת שזה עבירה שהוא אומר שאפילו דברים שאתם חושבים שזה דברים קטנים, שזה דברים גדולים וזה דברים גם כמו שעבירות זה דבר לא טוב, גם מצוות, אפילו מצווה הכי קטנה זה דבר ענק שאתם... יום מסוים, שפשוט זה יפרוץ, פשוט מה יקרה, יתחיל איזה משהו שטוב יפרוץ, כל החדשות, הכל, כולם יגידו מלחמת דבר שתפרצה. אני מסביר שעכשיו לא לחיות כל כך רגוע, זה כבר פרץ המלחמה הזאת, ויש אנשים שעדיין לא קלטו את זה, לא קולטים, לפי כל הגבוהים וכל הדברים, לא מבינים. אבל יהיה יום מסוים שיכול להתחיל כל יום, פשוט יהיה משהו שיצא משליטה, לא יודע בדיוק מה זה יהיה, פשוט יפרוץ בכל מקום. ופשוט בהתחלה כולם ירצו את ירושלים, אז כל הגויים לחמו אחד עם השני. בסופו של דבר כולם יתאחדו ויעברו עלינו. אז כמו שאמרתי, זה מלחמה של טילים, כל יום יהיה ממש הרבה פצצות, הכל מה שאתם רוצים פה במדינת ישראל.
הדבר הזה יצא מכלל שליטה, כל שמות העולם יבואו על ישראל, נחמו נגדנו, המלחמה תתחיל מהצפון, מצפון הארץ תפרוץ המלחמה, המלחמה כבר התחילה בכ"ז באלול, כתוב גם לפני בו, הנה אני שולח לפניכם את אליהו הנביא לפני בו השם הגדול והנורא, אבל המשיח יתגלה לעיני כל חי. המשיח זה מישהו שמאז שחזר בתשובה לא עשה עבירה אחת אפילו, החזיר 4 אנשים בתשובה, וכולם היו מופתעים שהוא המשיח. זה רב מפורסם, כולם היו מופתעים שהוא המשיח. הר הזיתים שליד ירושלים הוא ייבקע ל2, פשוט ייבקע. כי הר הזיתים ייבקע 2, והמשיח יתגלה לכולם, והוא יעמוד בפתח ויחליט מי נכנס ומי לא. עכשיו הוא לא יראה לפי החיצוניות שלו, הוא יסתכל על בנו לפי הפנימיות, הוא ידע מה הפנימיות שלך, אם אתה באמת צדיק, אם אתה באמת תהיה לשמיים האמיתי, אז כאילו שווה גם הרבה שלא יאמינו בהשם, והצער יש להם רק יגבר יותר ויותר, ויהיה הרבה אנשים שיבנו מחתרות מתחת לאדמה והסתתרו והכל, והם ימותו גם. אבל מי שברגע שתתחיל המלחמה שיבינו שקורה משהו נורא, יצעק אל השם, השם יציל אותו. עכשיו איראן תירה עלינו פצצת אטום, קטנה לא גדולה, קטנה מאוד, יחסית כאילו, ואנחנו מדינה קטנה, אז בשביל זה די גדול, והקדוש ברוך הוא יעצור אותה לכמה שבועות בשמיים, פשוט תראו אותה נעצרת בשמיים, וזה יקרה עכשיו, כי יכול להתחיל כל יום ביום ההתפרצות הזאת. אבל כמו שאמרתי, המלחמה עצמה כבר התחילה, אז זה כבר היה. אם תהיה דבוק בהשם, גם אם פה לידיך בניינים ענקים, אם פה לידיך אתה תהיה באמצע כמו מטרה, בכלל לא יקרה כלום אם השם לא יצא, אתה באמת תהיה דבוק בהשם. גם אם שצריך יפלו מלא אנשים וימותו ויפלו בניינים והכל, בכלל לא יקרה שום דבר. שלא, הקדוש ברוך הוא יבוא, יכה את כל הגויים, הוא יצא עם חלוק של כל כתם וכתם של דם של יהודים שמתו בכל הדורות מבריאת העולם. הוא יבוא עם חלוק ענק והוא יכה את כל הגויים מה שהם עשו לנו. עכשיו יש פסוק שאומר נקמות השם על נקמות הופיע, יעשה את שופט הארץ השם כולם גאים. פסוק על זה, הקדוש ברוך הוא יבוא וינקום בכל הגויים על כל הרע שהם עשו לנו בכל הדורות, הוא יבוא וינקום בהם. זה עניין של דקות משיח. כל הדבר הזה של המלחמה והכל שכולם יבואו לירושלים והכל זה יהיה כמה שבועות, 3-4 שבועות, אבל בסופו של דבר שהקדוש ברוך הוא יכה את כולם זה יהיה עניין של דקות. הוא יבוא ויכה את כולם, ראיתי בדיוק מה יקרה, ראיתי פשוט אנשים, פשוט לא יהיה ערך לשום דבר, לא יהיה ערך לכלום, כולם שזה סוף העולם, למרות שחלק לא יאמינו בהשם, למרות שחלק לא יאמינו בהשם, יבינו שזה סוף העולם. לא יהיה לך שום דבר, פשוט כולם יזרקו הכל, אתה רואה שמה באמצע הכביש שאנשים יוצאים למכונות שלהם עולות באש, הכל, פשוט הכל נהרס, כל עולם נהרס, הכל, כל מקום בעולם, הקדוש ברוך הוא יבוא יכה את כל העולם, כל בניין ובניין שיש בעולם, הכל ייפול, הכל. ראיתי שכל מדרגה בעולם תיפול, כל חומה, כל בניין, הכל, כל דבר ייפול. כל דבר ייפול, הקדוש ברוך הוא יגמור את הכל. ורק אז יתחיל ההתחלה של הגאולה. האור הזה שראיתי למעלה, האור הקטן הזה בהתחלה במנהרה, זה האור הזה שירד לפה לעולם הזה, וזה כאילו האור הרגיל פה. אבל כמו שאמרתי, לא כולם נזכו, בית המקדש ירד מהשמיים, תחיית המתים עדיין לא תקרה, וכמו שאמרתי גם יהיה פה הרבה גופות, ייקח משהו כמו הרבה מאוד עד שיצליחו לפנות את כל הגופות, וכמו שאמרתי, תתחיל הגאולה ורק כך יהיה תחיית המתים. באותם הרגעים שהתחיל הגאולה, הקדוש ברוך הוא יבוא וישפוט את העץ הרע. כמו שאני הרגשתי בתור נשמה זה מה שיהיה, רק עם יצר טוב. ויהיה בית המקדש, יהיה קורבנות, הכל יהיה. נהיה במעלה של האדם הראשון לפני החטא שלו, נהיה בדרגה שלו. יהיה לנו רק טוב. הגויים שישארו, כי גם גויים שישארו. מי זה הגויים שישארו? הם יהיו עבדים שלנו. וכתוב על כפיים ישנאוך בגדיבור בא ורגליך. לא יתנו לך לגעת ברצפה שמפחדו ממך, יפצו אותך על כפיים, לא, פשוט ירימו אותך ככה, לא, יפחדו ממך כל כך, לא, הכל יתנו לך, יהיו עבדים שלך ממש. הבתים שיש לכם פה זה כלום, אין לכם ארמונות לכל אחד ואחד. למי שישאר, כן. יהיה זיכרון גדול, אתה יודע הכל, לך זיכרון עליי, לך מה שאתה רוצה. הכל באמת, אני לא צוחק לך
כל הדברים הכי חמורים שיש, הכל יהיה לך, אבל בגלל שאין לך את שערה, אתה לא תרצה שום דבר מהדברים האלה. לא תרצה כלום, אתה תרצה רק את התורה. שום דבר אתה לא תרצה. יהיה לך הכל, אבל הכל יהיה לכם, שלא תבינו, יהיה לכם הכל. אבל לא יהיה לכם. אז מה התועלת? אתה עומד לפני כמה אנשים ומשמיע להם דברים. מה, אתה רוצה להכניס אותם לחרדה? אין לנו עניין בחרדה, אבל יש לנו עניין בהכנה. אדם ששומע את זה ורק אוי, מה אני אעשה? כוסס את הציפור, זה לא יועיל. אבל אם הוא מכין את עצמו, כתוצאה מזה, והוא יודע איך להכין, ומסבירים, התורה אומרת, מה לעשות כדי להינצל? מה לעשות? תכין את עצמך. ברוכים הבאים בשם השם. שמעתי, יש 3 מיליון אנשים שכבר צופים בדבר הזה, שמכל הדברים שעשיתי, עשיתי אולי 1% ממה שאתה עשית, אולי 1%. אם עשיתי 1% אני כבר שמח. ממה שאתה זכית לעשות. אתה שליח מהשם, וסתם יש לך איזה זכויות גדולות למעלה. איך השפיע עליך כל הסיפור הזה? איך השפיע עליי? קודם כל, לפני זה לא היה כל כך אכפת לי מהיהדות, ועכשיו זה השפיע עליי. עכשיו אני עומד בישיבה, אני עוד מעט גומר ללמוד מסכת ברכות, אני מתפלל 3 שעות ביום, כל הזמן מתפלל במניין. למשל, יקחו עליי בנים עצמו לשמור שבת, להניח תפילין, בנות בצניעות, כל אחד במה שהוא יכול, ואז לאט לאט נזכה להיגאל ברחמים. אז עכשיו, בעזרת השם שכל מי שרואה את הסרטון הזה יקבל על עצמו בעזרת השם עוד מלכות שמיים, ויתחזק. אז עכשיו אני אגיד שמע ישראל, ושכל אחד יראה את זה ויתחזק. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אדוני